אנחנו נמצאים בדג בכפר, במושבה יוקנעם, בעמק יזרעאל, נוסדה ב-1935. אנחנו במקור חקלאים, עסקנו בגידול דגים, ועם השנים שילבנו בין האבות שלנו לדייג ואנשים, והקמנו את פארק הדייג ביוקנעם המושבה. המקום מהווה אטרקציה משפחתית, מתאים לכל גיל. באגם שגודלו 7 דונם ניתן לדוג קרפיונים ומושטים. במתחם הילדים אפשר לחוות את חוויית הדייג ולהתנסות במתקנים השונים. במרחבי הפיקניק ניתן להקים אוהלים, ובפינה מוצלת לצלות את הדגים שתפסנו באגם. באזור מסלולי טיול רבים, בין השאר הפארק הביוספרי ברמת מנשה ופארק הכרמל. שואלים אותי אם דייג אוהב דגים? כן, אני אומרת, דייג אוהב דגים וגם אנשים.